בשנים האחרונות בעידן הדיגיטלי והרשתות החברתיות אנחנו עדים לעלייה במספר תביעות לשון הרע, והן מעלות שאלות על גבולות השיח שבסופו של דבר מכריע בית המשפט. נמצא איתנו עורך דין אייל גולן, המתמחה בדיני לשון הרע. בוקר טוב. בוקר טוב, שבוע טוב. איזה שם עם מחויבות. אני הייתי קודם. עורך דין. יפה. אז בואו באמת רגע ננסה קצת להבין, כי זה באמת משהו מאוד פרוץ. בעידן הדיגיטלי, מה נחשב לשון הרע? אז אי אפשר לדבר על לשון הרע לפני שמדברים על חופש הביטוי. לשון הרע זה בעצם איפשהו סתירה עם חופש הביטוי. בכל מדינה דמוקרטית חופש הביטוי זה זכות בסיסית, אבל כמו כל זכות, בסיסית ככל שתהיה, גם לה יש גבולות. לשון הרע זה אחד מהגבולות של חופש הביטוי. עכשיו, מה זה לשון הרע? לשון הרע זה כל דבר שהפרסום שלו עלול לפגוע בכבודו של אדם, בפרנסתו, שעלול לשים אותו להיות מושא לבוז. כל דבר כזה יכול להיחשב לשון הרע, וזה לא חייב להיות משהו דווקא כתוב, זה יכול להיות אפילו תמונה. טעות נפוצה של הרבה מאוד אנשים היא שאם לא כתבתי את השם, אז זה לא לשון הרע. אז זו טעות, כי מספיק שיודעים במי מדובר, מבינים. זה יכול להיות לשון הרע. מה אני יכול לעשות אם תובעים אותי שאמרתי משהו שהוא כביכול לשון הרע, ואני טוען שלא? אז החוק כמובן מגדיר הרבה מאוד הגנות ללשון הרע, כי כמובן אנחנו יודעים, יש המון פרסומים, נכון, שבין ביקורת לפרסומים, ביקורת על אנשי ציבור, נכון, הרבה מאוד פרסומים כמובן הם פוגעים באנשים, אבל לא כל דבר אתה יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, זה לשון הרע ולטבוע. אז איך נדע? אז גם החוק מגדיר וגם הפסיקה מגדירות כמה הגנות. הגנה אחת של הפסיקה היא בעצם מה שנקרא תביעת השתקה. כשיש פערי כוחות מאוד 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 גדולים, הרי בן אדם, תחשבו על טייקון לצורך העניין, שמישהו הולך לפרסם עליו, אדם מן הציבור, רוצה לפרסם עליו איזה משהו שהוא כביכול פוגעני, שהוא אמת לחלוטין, אבל הוא יכול, אין לו בעיה להפעיל עורכי דין ולגרור אותו על ההליך משפטי. בית המשפט מכיר גם בדברים האלו, ויש מבחנים שבית המשפט קבע מהי תביעת השתקה, בדרך כלל כשיש פערי כוחות מאוד מאוד גדולים, ומדובר בעניין שיש לו איזשהו עניין ציבורי ותביעה על סכומים מאוד גדולים, בית המשפט יודע, הלו, תעצור, ברור שיש כאן איזושהי תביעה שהניסיון, כל המטרה שלה היא לנסות להשתיק. מעבר לזה, גם החוק מכיר בכמה הגנות, כמובן כל מיני פרסומים של דברים שהם מותרים על פי חוק, פרוטוקולים מבתי משפט, מדיונים בוועדות בכנסת, ברור שהם מוגנים לחלוטין. אבל ההגנה המוכרת ביותר, כמובן, זה הגנה של אמת דיברתי. אם אתה יכול להוכיח שדיברת אמת ושיש לזה עניין ציבורי, יש עליך הגנה ולא יוכלו לתבוע אותך. כלומר, יוכלו לתבוע אותך, אבל אתה תוכל להתגונן. ואם אני תובע, מה הפיצויים האפשריים שאני יכול לקבל? אוקיי. החוק מגדיר היום עד 75,000 שקלים לכל פרסום שבית המשפט יכריע שהוא באמת יש בו לשון הרע. אם אני יכול להוכיח עוד כוונה, כלומר שזה נעשה, לא כל פרסום הוא נעשה בכוונה לפגוע, יכול להיות פרסום שכדרך אגב פוגע. נעשה בכוונת זדון. אז אם אני יכול להוכיח כוונה, זה יכול להגיע גם עד 150,000 שקלים לכל פרסום. וזה לפני הוכחת נזק. כלומר, אם אני יכול להוכיח גם נזק שנגרם לי בעקבות זה, אז אני יכול גם לתבוע עד כמה שאני יכול להוכיח אז לזה. בעצם איך התהליך הזה עובד? מגיעים לעורך דין, ואז מה בעצם קורה שם? אז השלב הראשון, כמובן צריך להכיר את פרטי המקרה. בהרבה מאוד מקרים אנשים חושבים שכל דבר כאילו לשון הרע, הרבה פעמים לא כדאי להיכנס לזה, לא שווה להיכנס להליכים משפטיים בשביל כל דבר. לפעמים עדיף פשוט לעבור הלאה. הרבה אנשים נזכרים הרבה זמן אחרי שזה קרה, שמדובר שמישהו הוציא עליהם לשון הרע, בית המשפט גם את הנושא של שיהוי לוקח בחשבון. כלומר, אתה לא יכול לבוא ולטעון, לפני שנתיים מישהו פגע בי, אם זה כל כך פגע בך, למה עכשיו נזכרת? איפה היית עד עכשיו? בדיוק. אז בוחנים את המקרה, בהנחה שיש איזשהו בסיס משפטי, אז מתחילים בהליך. ההליך זה יכול להיות הליך מאוד ארוך. היום בתי המשפט, ובצדק,
כחלק מההליך. יש הליכי ביניים שכל המטרה שלהם לנסות להגיע לגישור ופשרה לפני שמגיעים למיצוי ההליכים המשפטיים. וככה מתחיל התהליך. יפה מאוד, כן. עורך דין אייל גולן, תודה רבה. יש לך שם מאוד קליט. כן, אמרתי לו. ראינו בזה הוא אמר שהוא ואמרתי. היה קודם. אתה היית קודם לא, הייתי עם אנשים, אז לא שמעתי. נכון. אז תודה רבה. ראיינו בהתחלה ככה, רואים הדגל, קראו לו איתי לוי. נכון. יש לנו יום כזה איתי עם... לוי, אייל גולן, אין, כולם פה. היה לי פעם רעיון לעשות את תוכנית טלוויזיה עם אנשים שיש להם שמות של אנשים מפורסמים, איך הם חיים עם זה. לא נראה לי זה כזה, כן? מעניין מאוד. אני מכיר הרעיון אחת בשם הבא, יונית קרן לוי. פלס. גדול. מה את אומרת? שמה? הרעיון הבא, קרן פלס.